ובואו נצרף לדיון הזה את הפרופסור גילי רגב, שהיא מנהלת היחידה למניעת זיהומים, בית החולים שיבא. שלום פרופסור רגב. שלום, בוקר טוב. טוב, עוד מעט נדבר על מה שאנחנו רואים מבחינת המנה השנייה, גם מה שאתם זיהיתם אצלכם בשיבא, כי אתם הייתם פחות או יותר בית החולים הראשון שחיסן במנה השנייה הרבה מאוד צוותים, אבל עוד קודם נתוני התחלואה, אנחנו רואים שיום שני ברצף עם 9,000 חולים מאומתים, את חוששת שזה ישפיע גם על התחלואה הקשה? אין ספק שזה ישפיע על התחלואה הקשה, אנחנו נראה את התחלואה, ואנחנו כבר רואים את התחלואה הקשה עולה, כל יום יש אצלנו יותר חולים, יש עוד מחלקה שנפתחת, טיפול נמרץ מתמלא, אין ספק שכרגע אנחנו רואים את זה מאוד, את העלייה של התחלואה וביחד איתה את התחלואה הקשה. התקווה שלי היא שאנחנו נתחיל לראות הירידה או לפחות ההתמתנות בתחלואה הקשה, ממש בימים הקרובים או תוך שבוע, גג שבועיים לכל היותר, כי אנחנו נתחיל לראות את השפעת החיסון. תראה, אנחנו... האוכלוסייה היותר בסיכון מתחסנת. תראה, אנחנו כבר מדברים על היום שאחרי הסגר. עקרונית, אנחנו שבוע לתוך הסגר, יש עוד שבוע. מה הקריטריון שלדעתך צריך להכתיב, האם ישראל תישאר בסגר, מבחינת כמובן החולים הקשים, שזה אחד הפקטורים היותר משמעותיים עכשיו? אני חושבת שזה צריך להיות המדד, כי התחלואה עצמה בהחלט יכול להיות שתמשיך לעלות. אנחנו לא מחסנים כרגע את הצעירים עדיין, וגם אחרי שנוריד את הגיל ונחסן עד גיל 16 אפילו, עדיין הילדים ימשיכו להדביק. אז אנחנו לא ניפטר מהמגפה הזו כל כך מהר, צריך שכולנו נבין את זה. אבל כן, התחלואה הקשה בהחלט צפויה לרדת, להתמתן, אני מקווה שכבר בשבוע הבא, ואחרי זה גם לרדת, ואם אכן זה מה שנראה, אז אני חושבת שנוכל להוריד לפחות חלק מההגבלות של הסגר. מעיד כאן פרופסור אסא מבית החולים אסותא באשדוד, שרואים יותר תחלואה קשה של צעירים, אתם גם חווים את זה? כן, הגיל יורד, ושוב זה צפוי עם זה שהאוכלוסייה יותר מבוגרת, בסך הכל מחוסנת יותר, אז בהם אנחנו נראה פחות תחלואה קשה, אבל הסך הכל תחלואה קשה צפויה לרדת. זאת אומרת, אפשר לקחת את זה גם למקום הקצת אופטימי, אם אנחנו רואים יותר חולים, יותר אחוז של חולים צעירים יותר, זה אומר שהחיסון, אפילו במנה הראשונה, עובד. נכון. נכון, נכון. אנחנו רואים את זה גם ממש ברמה של מה שקורה אצלנו בבית חולים בקרב העובדים שאנחנו עוקבים אחרי התחלואה שלהם. אז יש עדיין תחלואה גם אחרי החיסון הראשון, אנחנו ממש רק בימים הראשונים של החיסון השני, אז עוד קשה לומר על ההשפעה של החיסון השני, אבל אחרי החיסון הראשון עדיין רואים תחלואה. אנחנו עוקבים גם אחרי הסרולוגיה, אז אנחנו יודעים שאחרי 3 שבועות הנוגדנים עולים ב-70% מהאנשים, עדיין לא בכולם, וגם כשהנוגדנים עולים, צריך רמת נוגדנים מספקת בשביל שבאמת נפסיק לראות את התחלואה או תרד התחלואה הקשה. אבל התחלואה הקשה בהחלט יורדת. אנחנו רואים יותר ויותר אנשים שחולים אחרי חיסון עם תחלואה יחסית הרבה יותר קלה. גם אחרי החיסון הראשון כבר. מעניין מה שאתה... זה מאוד מעודד, בהחלט מעודד, ואני חושבת שיש הרבה סיבה לאופטימיות ולהרבה האור בקצה המנהרה בהחלט הולך וגדל, חד משמעי. בואי נדבר פרופסור רגב ברשותך על המנה השנייה, כאמור בית החולים שיבא היה הראשון לחסן, גם בקנה מידה מאוד גדול את עובדיו במנה השנייה. בדקתם את תופעות הלוואי, מה אתם מגלים? אנחנו רואים שיש יותר תופעות לוואי, השכיחות שלהם, בוא נאמר כך, יותר גדלה בהחלט, אבל הן עדיין תופעות לוואי קלות בסך הכל. אני יכולה לומר, אני אישית דווקא חוויתי בדיוק את אותה תופעת לוואי, של קצת כאב ביד, זה, אם בפעם הראשונה זה נמשך רק שעות ספורות, אז עכשיו אני כבר יומיים אחרי, ועוד ככה, אם אני לוחצת, אני מרגישה פה את המקום. זה רמת התופעת לוואי שאני חשה. אנחנו כן רואים יותר תופעות לוואי סיסטמיות, שהכוונה היא ליותר אנשים עם חולשה, עם חום אחרי, תחושה של כמו שפעת, אבל רוב הדברים האלה חולפים, או אפילו כולם, חולפים תוך 24 שעות. ולכן, שוב, זה לא משהו שצריך למנוע ממישהו ללכת לקבל את המנה השנייה. אבל אין לכם אבל נתונים על איזושהי תגובה אלרגית משמעותית או משהו מעין זה? לא, אנחנו כן ממליצים לאנשים שחוו איזושהי אלרגיה, והיו תופעות אלרגיות אחרי המנה הראשונה, מי שחווה את זה צריך קודם כל לפנות לרופא המשפחה ולקבל אישור, או לאלרגולוג, ולקבל אישור להגיע למנה השנייה. אנחנו גם פותחים ימים מיוחדים לאנשים עם אלרגיה, ששם נחסן גם במנה הראשונה וגם אנשים שכבר קיבלו את המנה השנייה, תחת השגחה רפואית של אלרגולוג וצוות מאלרגיה ובהחלט. פרופסור רגב, כשאת משקללת את כל הנתונים שעליהם דיברנו בדקות האחרונות,
כשאנחנו שומעים גורמים במשרד הבריאות, אומרים כבר מעכשיו שכנראה יצריך להאריך את הסגר, את גם חושבת ככה? אני לא בטוחה, אני חושבת שצריך עוד להמתין את השבוע הקרוב ולראות, אני לא בטוחה שנצטרך להאריך אותו, ואני גם חושבת שבהחלט יהיה מקום להתחיל לתת הקלות לאנשים שכבר קיבלו את שני החיסונים, וזה גם אולי יעודד עוד נוספים להתחסן, מה שמדברים על הדרכון הירוק, לנו בתוך שיבייש את הנועל הזה הפנימי שלנו עם כרטיס ירוק, אבל אני מקווה שזה באמת יופעל ברמה הארצית, ואני חושבת שזה גם יעודד אנשים להתחסן, וגם יאפשר איזושהי פתיחה של המשק. אגב, אם אפשר את התייחסותך לסיפור שמפרסם הבוקר הזה, כתבנו מעיני בריאות, אדיר ינקו, עובדי קבלן בבתי חולים, לא מחוסנים, או לפחות משרד הבריאות לא מנחה לחסן אותם, מה דעתך על זה? אני לא מכירה, אצלנו בפירוש היה החלטה גורפת, שגם סטודנטים, גם אנשים ללא שכר, כולם במנה הראשונה קיבלו את החיסון, כל מי שהגיע כמובן, ומאוד ברור שצריך לחסן את כולם, אין, זה ממש לא שאלה. אנשים שנמצאים בבית חולים, גם אם הם לא מקבלי שכר או עובדי קבלן, בוודאי שצריך לחסן אותם. פרופסור גילי רגב, תודה רבה על כל התשובות הללו, תודה רבה. תודה רבה.